עמית חוגג עכשיו בת מצווה, זה כה מרגש, ובאודישן לבת 7 הוא היה 6. בתיכון אלון רק בי"א הוא התחיל להיות ילד לא רגיל. 18 חוגגת 18. עמית איפה אתה? עמית שלנו הוא הילד הכי מיוחד, הוא רוקד יפה הכי מוכשר מכל אחד, בקרם לאור יבש מאוד הוא משתמש, אבל עדיין מתגרד. אמיתי די, נמאסה, אמיתי די. ותמיד רצית להיות הכי כוסית שיש, בבגרות של אלמה לא היית, אז זה לא יתממש. המורות סוטות שלך ואורה היא אחי, בשיעור הוציאה אותך, אבל היום סיימנו. תודות. תודות. לואי 14. איך אני יודע? עמית אז בקרוב הולך להיגמר השיר, זכה ב1,000 יורו, הוא הולך להיות עשיר. אל תפסיק אף פעם להיות ילד טרול, וגם חוקי לאלכוהול. 18 חוגגת, אמיתי די. חוגגת 18.